נשיקת הפלא של אימא, כתבה ריקי זקן. כששירי בוכה, היא יודעת שאימא תקרא לה ותאמר, בואי שירי, בואי ואתן לך נשיקת פלאים המחטט את כל הפצעים. למשל, יום אחד שירי נפלה. היא קיבלה פצע, ירד קצת דם. שירי בכתה. אמא קראה לה ונתנה נשיקת פלא מיוחדת במינה. יותר לשירי לא כאב. או הייתה פעם אחת שירי שיחקה, כשלפתע בא אסף והוא חטף לה את המשחק. שירי בכתה. בואי שירי, אמא קראה, בואי ואתן לך נשיקת פלא מיוחדת במינה. נשיקת פלא על הלחי, אבל שירי מרגישה אותה בלב, ויותר לא כואב. שירי יודעת, נשיקת הפלא מאימא עוצרת את הבכי, משכיחה את הכעס. אפילו אם זו רק נשיקת פלא אחת.